כל מי שהגיעו מקרוב ומרחוק, ומזל טוב לכל המשפחה מגדול ועד תינוק. אנחנו עושים את זה, זה חלק מהזה, אנחנו עושים את זה בסגנון הספרותי המוכר בשם חרוזים מאולצים. הנודניקית. יש לנו כל יום-יומיים פירוט וסיכום של תחזית עונתית. למי יש יום הולדת, השבוע, מחר והיום, מי התווסף לעץ ומה השתנה. יש שם כמה כאלה שהם בני 35 כבר, 140, 130. ומי כבר בין 105, 102. לפיכך עלתה הצעה שחגיגת הקיץ המשפחתית תבוטל החל מהשנה הבאה. לא, בוז. לדעתי המסורת התחילה ב-16 באוגוסט 1924. ואנחנו נעבור לפגישה, אומנם וירטואלית, אבל בכל זאת מרגשת, בחסות אותה אחת, ג'יני מהרשת. תסביר לילדים שלי מה זה. ג'ני. אל תעשי את זה. לא, זה סייט של עץ חיים שעושים את זה דרך האינטרנט. אבל יש תסביר שם... לאמא. ג'ני, אבל יש שם מכניסים את סבא, מי זה? כבר אין סיבה לתאם תיאומים עם כולם, ולא כבר מהאינטרנט במחשב. נוכל פשוט לעשות שיחת ועידה ולשלוח ברכות ותמונות ואיחולים. די כבר. בלי לזוז מהבית, בלי לבזבז דלק ובלי ללכלך את הכלים. אז זהו, שיש רק בעיה אחת קטנה שעבורה אין לנו פתרון. מה נעשה עם העוגות? ומה יהיה עם כל הכיבוד, הסלטים, הפרי, הגבינות, הפשטדות? האם יש דרך אפשרית להעביר באינטרנט או בסקייפ את הכל? כי אם לא, אז אנחנו יורדים מהעניין ונצטרך בכל זאת להיפגש כדי לאכול. וכמו בכל שנה נצטרך לשוב ולהתלונן ולסבול ולבכות, לתכנן מה לשים על הצלחת ולחשב את הקלוריות העודפות, ולהתלונן כמה החיים שלנו כאן בארץ הזאת קשים ומסוכנים, ולהרים עוד כוסית של וויסקי, לספר כמה אנחנו מסכנים, מזג האוויר, הנהגים בכביש, הכנרת שמתייבשת ואיראן, הממשלה והערבים, ברק אובמה שלכם, שער המטבע והנדל"ן, הקיבוצים, ההפרטות, ההרחבות והערכים. בקיצור, כמו שאמר פעם חבר שלי, שרה של חיים. אבל אם מדברים לרגע ברצינות, אחרי כל החרוזים והציניות, הרי שאם מסתכלים למציאות טוב טוב בעיניים, אז כמו שאומרים המשוררים, הבעיה היא מה שאין, כי מה שיש, ברוך השם, אנחנו מסתדרים. ונחמד שכל מי שבא, בא, ונחמד שיש סיבה לנסיבה, וטוב שנפגשים ותגיעו לסליחות. בכל זאת טוב שיש מה לשים בטלפון. וכנציג נאמן של חוגגי אוגוסט המסורתיים, הוטל עליי להעביר את הלפיד. לפחות מבחינתי זה מאוד מרענן לחגוג לאחרים ולתת להם את השרביט. קודם לגילה אחותי היקרה, בנות לך כך וכך רביבים, אבל מי סופר ולמי אכפת כאשר את שייכת לצד הזה של תוחלת החיים הטובים, דיברנו על זה. לרוני, זה יום הולדת 25, המשך במסלול ההצלחות האישיות והמקצועיות, ואם המיליון הראשון קשה, תתחיל השאר בשני. אבל העיקר תקשיב טוב טוב להורים ולהנחיות. ולערן הקטן, אחרון המצטרפים למשפחה, גם הוא בערך בין 25 ימים, כל החיים עדיין לפניו, לקי גיא, ובשמחה נכלול במשפחה גם את מיכל ואת איתי. Welcome to the family, מיכל. לא מבינה, You ain't seen nothing yet בכלל. זה לתיירים היום. התנהגנו יפה. אז שיהיה לכולכם ולכולנו מזל טוב, הצלחה בכל אשר עושים ורק בריאות טובה, וכנראה שבכל זאת ניפגש כאן כדי לסבול בעזרת השם גם בשנה הבאה. חיים, שער עם כוסית, מזל טוב.